לומדים עכשיו ביום עם מקויננים על חורבן הבייס, חורבן ציון וירושלים. העיקר על נשומת ישראל, כמו שלמדנו בתורה סמ"ך זין, רוכל מבקו על בונהו כאיננו. איך שעם ישראל ישרחקו בישרחקוס כזה גדולה, שלא יודעים מהתכלס, וחויקים מהאמונה, וחויקים מהדס דקדושה, וחויקים מלקיים את התורה והמצוות כמו שצריך, וחויקים מלדעת איך לכלכל את הזמן, ומה לבלות את הזמן בעבודת השם, אלא נמצאים בתוך האב לאוילום הזה, כמו שרבינו מביא בתורה, שהעבודה של האדם הוא לצאת מהר ולאמור מעשה תעתועים, לעלות לתורה ותפילה, שזהו הבל דקדושה.